τα τσιπορίνα. Τακό! Τα τσιπορίνα. Είναι αυτό, είναι θέλω βίντεο. Η ματιτσίνα. Τακό! Μάταλσι, καφενάι. Να, είναι θέλω βίντεο, λάμε σαν ναι. Σε βοκολέτο το. תראו את הכלב הזה, אין לו כלום בחיים, רק אותנו, הוא לא צריך כלום בחיים. אם אני נותן לו את המוח שלי... את מלי יש לו, מלי מאוד אוהבת אותו. בטח, הוא נותנת לו אוכל. על הבוקר עוגיות. הנה האף הגדול של טאקו. אני מסובב, אני מראה לכם בכל מיני זוויות את האף שלו. תראו איזה אף, בקרבה, בריחוק. הכלב עייף, לא מעניין אותו מוסים, לא נחתוך אותו. טאקו! תפתח עיניים, טאקו! Tako! Bo, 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 bo! לא מעניין אותו. אתה רוצה שיקום? נו. פסטו! מי, מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? פסטו! הנה, קה! קה! פסטו! מה? הנה, הנה, בוא! קה, בוא, קה, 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 מיזה, מיזה, הו, הו. בוא, קה, קה. קה, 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 קה,